לא, רמות המבוכה פה שוברות שיאים. בוקר טוב לכולם, מה שלומכם היום? מאוד מקווה שאתם מחייכים ושמחים, השמש זורחת, השמיים כחולים, מה צריך יותר מזה לבקש? אני יודע מה צריך, להתלבש בבגדים נורמליים, זה מה שאתם צריכים לבקש, כי אני לא לבוש בבגדים נורמליים היום, אני לבוש בבגדים של מורן, חולצה עם מיני מאוס, I've been a good girl, וטייץ. אתם בטח שואלים את עצמכם, ג'וזף, מה לעזאזל קורה עכשיו? אז לפני שאני אגיד לכם, תוודאו שמאכתם את כפתור הסאב וצלצלתם בפעמון, כי אתם יודעים כמה אני אוהב לשמוע את הדינג דינג דונג. היום אני מחליף חיים עם אורן טרסו. אז אתם בטח שואלים, מה לזלזל זה אומר להחליף חיים עם אורן טרסוב? אז אני אגיד לכם מה זה אומר. זה אומר שכל מה שהיא עושה, אני צריך לעשות. אל תשאלו אותי למה אני עושה את זה, אין לי מושג, אין לי שום תשובה, אולי אני מזוכיסט. ועכשיו, אני אראה לכם בדיוק כל מה שקרה הבוקר עד עכשיו. בוקר טוב לכל הישנונים, מה שלומכם היום? איפה אמא? אמא נחה היום. למה? כי היא עייפה. ארנבים! בוקר טוב, מה שלומכם? הבאתי את הכינור. כן? והגנתי על הכינור במיטה. אני מוכן להתחיל לארגן אותם לגן, בבקשה. או, בוקר טוב גם לך. בוקר אור. אני שיגעת בוקר. כן, אמא התעוררה, ישר חיבוקים, נישוקים, מה קורה פה? אבא החליף לך חיתול? אתה לא הסכמת לו, כי רק אמא מחליפה לך? לא, הוא הסכים לידיעתך הרבה, הוא הסכים מאוד, לא הייתה לו שום התנגדות. ולהרביץ. אבל הוא עם החולצת פיג'אמה. בסדר, אני אחליף לו, מה הבעיה? בבקשה, קדימה, תתקתק, יש דד ליליות בגן. יש לי ארוחת בוקר, אוי, השאר בגן שלמה יהיה סגור. איזה לי דוגמן, או דוגמן, או דוגמן, הדוגמן של הבית. מיילו הקטן, ראפר מדופלם. טוב, מאמי. די, די. קדימה, להלביש את אמה. נקס. זאת הבחירה שלי להיום. מה? הנה, עכשיו תתמודד עם ילדה שיש לה דרישות משלה בבוקר, בבקשה. זאת מאוד יפה. לא. שמלה כזאת, חטאית? כן. בסדר, שמענו אותך, מה את אומרת? כדאי שתזדרז, כי יש מצב שיש ילד כרגע שמחבל באגף השני. הכל תחת שליטה. נפלת? שים לו סינר לפני שהכל יהיה על החולצה שהחלפת בזאת הרגע. כן, המפקד. הוא הגיע לאמא. כמה את רוצה? 10? בכל יום אוכלים 2. נכון, חיים שלי, אמא מסכימה 2. בכל יום, איזה ילדה. אוהבת אבא? אני מניח. חיים שלי, דוני. שען, שען, שען. דמר לבן כמו חברים שרים ככה, שעון הכבשון, שעון שעון שעון, אל תלך לישון. לא, עכשיו מה אחר כך אתה? לא, הגיע הראשונה. מה יפה שם? אבא הסכימה יתך סיניים. כל הכבוד. עוד שנייה סוגרים את השער בגן של אמא. צריך לסדר את השער? ברור. תסתכלי עד איפה עשיתי אותה. מדהימה, באמת מדהימה. תסתכלי עד איפה. אלוף, יותר יפה מאמא. עכשיו זה הזמן להתלבש ולקחת אותם לגן. מה זה להתלבש? אני לבוש. לא, אני לבוש בבגדים שלי. מה? אני צריך להתלבש בבגדים שלך? מה פתאום? אני אביא לך בגדים. מה זה הדבר הזה שבט? איך תתלבש? ותדע. טייץ, חולצה אהובה עליהם. נראה לך שלובש חולצה של מיני? זה שאני לובש חולצה שרשום עליה, I've been a good girl? אין לי בעיה, אתה רוצה? אני אביא חולצה יותר קטנה. לא, תודה. מה אתה מעדיף? זה או בטן? למה הכל צריך תמיד להשתבש? מה זה הכובע הזה? זה הכובע שהיה לי בארון הכי קרוב לכובעים שאתה שם. אוי אוי אוי, נו באמת. אבא, הם מחכים לך, הם עוצמים עיניים. מוכנים? הילדים מחכים לראות אותך, תצא בבקשה. הילד לא מרוצה מזה שיש לך מיני מאוס על החולצה. הוא צודק. איזה טוסיק, יאו ערדי. מיני מאוס מאחורייך. יום יום יום. אני מיני הקטנה, בעל השכונה. ראיתם מיני שברחה מדיסני, מזוקנת.
עמדנו בזמנים. איזה כיף, לא. איזה טוסיק, איזה גוף. יותר יפה עליך מאשר שהוא עליי. היינו בעצם זה השחת דעת. לא הסתכלו על הכובע. זה לא מסיח את הדעת בשום צורה. אני אומרת, תשדר נורמלי, זה ייראה נורמלי. למה יש לך עוד יום ארוך להסתובב ככה? עם הפוזה, עם הביטחון, ככה, זה נורמלי, איך שאתה נראה. אתה בא להתאפר, מאמי? אני סיימתי, עכשיו אתה צריך להתאפר. איזה להתאפר? נראה לך אני צריך להתאפר? לפני שאני יוצאת מהבית, אני מתאפרת. אבל יש לי זקן חיים שלי, איך אני אתאפר עם הזקן? בוא נטיז לך פה קצת, צרכות טובה על הפנים, כן. זה ריח טוב, נכון? אני אביא את הבוסם שלי. בוסם! תרים פה את הזקן רגע. לא, די, די. בבקשה. כמה שפריצים, מספיק אחד. גם שלא תהיה איתי, תזכר בי כשתריח את עצמך. בלי נצנצים ובלי צבעים. אני מתאפרת עם נצנצים. עכשיו עושה לך רק את המאסטים שלי. אני לא יכולה לצאת מהבית בלי קונסילר, כי תמיד יש לי קוריות מתחת לעיניים. זה גנטי ואני לא ישנה בלילה, מה אני אעשה? זה לא הכי הגוון שלך. זה נראה כאילו אני בוכה. וואי וואי, מאמי, זה לא הגוון שלך. אבל זה הגוון שלי, והיום אתה אני. מה עשית לי לעזאזל? מה עשית לי? לא, מה זה? מה את עושה לי? מה מינימום? אל תזוז, מבגר. הוציא לי את הריסים. אני עוד לא הוצאתי כלום. זה באמת יוציא לך אם תזוז. שליט לי קטן, ועוד שליט לי קטן כאן. זה כואב. זה עינוי סיני. נותן לך מסקרה שקופה. מה עובר על הפנים שלי? כדאי שתתנהג יפה, כי אם לא נוכל להמשיך את ההתעללות הזאת ולשים לך גם מסקרה אמיתית, לכן נשים לך סומת. זה לא היה מסקרה אמיתית. זה לא היה בוסם אמיתי. זה שקופה, זה שקופה. אני אפדר לך את כל הפנים. נראה לי אני אפסיק להתעלל. אז זהו, לא צריך להדביק ריסים. לא צריך. אל תיתן לי עוד רעיונות, תודה. אם לא הייתי ממהרת, הייתי ממשיכה. אני צריכה להספיק להגיע היום לארליך, לקנות לי עדשה חדשה למצלמה. אפ, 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 אפ. מה? איך אתה מתכוון ללכת עם כל הדברים האלה ביד? תן לי כיסים בטייץ הזה, לא? אני אביא לך תיק כזה כמו שלי. קטן חמוד, תיק צד. בבקשה, התיק שלי של טומי, תשמור עליו בבקשה. בבקשה, שים את זה עליך. הולכים איתו ככה, כי אם כבר את קונה טומי, אז את רוצה להשוויץ בו. I'm sexy and I know it. פרט אחד קטן, ובכלל לא שולי, המשקפיים שלי, שאני שמה אותם בדרך כלל, אתה חייב לשים אותם. את והשטויות שלך. מה זה משנה? כבר יש לי משקפיים, למה אני צריך עכשיו לשים פה? אין לך משקפיים ורודים כמו המשקפיים שלי. יפים לך דווקא. עם התיק והחולצה והכובע? כן. לאן אתה הולך? שכחת את התיק צד שלך. אל תשכח אותו בבקשה. שכחתי. ותכניס את כל הדברים שלך לבפנים. בבקשה. שמי על זה? מאמי, התיק של טומי לא מחביאים. אתה צריך ללכת איתו מקדימה, ככה, כמו שאני הולכת. ככה. אתה יכול לעשות, אני לא הולכת ככה. את לא הולכת ככה? לא, אני הולכת בסטייל, אני לא הולכת ככה. אני לא הולכת ככה. אתה לא כמו סוזי בור. אני לא מנתבת. תזדקף, תוציא את החזה החוצה. בגאווה, אבל לא בהגזמה. יפה מאוד, מורה נסתר. אני מתחבט פה, אני מעדיפה שלא יחשבו שהגעתי איתך עם בן אדם שנראה ככה. יש לי מוניטין פה, מכירים אותי. מאמי, אני חושבת שבעולם המוזר של הצלמים אולי יחשבו שאתה איזה צלם מופנה מפריז שנכנס עכשיו עם לוק מאוד לא קונבנציונלי. את שמעת איך הוא קרא לי? מה? היחי. אתם איך שהוא נראה, לא יודעת אם הייתי קוראת לו אחי, אבל בסדר. טייץ מדהים. טייץ מדהים, נכון? נראה ממש טוב. כולם שואלים מי זה החמוד הזה עם האוזני ארנב. נראה היום מעולה. מאמי, אז תספר להם מה קורה פה ב-26 לחודש. יש פה יריד מטורף, מגיעים לכאן אנשים, צילום, מוכרים ציוד, צילום, יד שנייה, ישר מהיד אל היד. אל השנייה. קדימה, צריך לחזור הביתה. איזה לחזור הביתה? אני הולכת לעשות ציפורניים עכשיו, אני קבעתי אצל סלודש. יותר נכון, אתה הולך לעשות ציפורניים. די, נו. אתה קבעת לך אצל סלודש. בסדר גמור, אני בדיוק קצצתי אותם לפני כמה ימים, תראי איך הם נראות. שתור עוד רבע שעה, ואז היא תתרגז עליך. למה אתה מעכב לה את התורים? אתה לא רוצה להתמודד עם מניקוריסטית זועמת. אתה יודע שהסלון של סלודש נמצא בתוך מספרה. גברים או של נשים? של נשים. מה זה מקווה שאף צופה שלנו לא יראה אותי? מאמי, הצופים שלך יודעים איך אתה נראה. זה האנשים הרגילים ברחוב שמהם אתה צריך להתפדח. הם לא מכירים את התופעה. כנס, מאמי. שלום. מה נשמע? מה את אומרת על הלוקס? לא יודע. אני רואה את הלייץ הזה.
זה? זה הדבר היחיד שעלה עליו בארון. מה זה, השאלה שלך? כן. על הפנים. את רואה? הבאתי את התיק של טומי והוא מתלונן. אבל תעשה ככה. הוא לבוש בבגדים שלי. ככה, תמשוך פוינט אבל. באתי לפה שיצחקו עליי. היא שמה את הכפפות, בבקשה. רגע, אתם מצלמים רק היום? בטח. לא. תבחרי סייאת. ברור שכן. מה פתאום, יאללה? אז מה באת לעשות אם לא לשים לה? יש לי אמור היום, אורן. עכשיו תראו את זה משתלם עם צבע האור. זה יפה לך משהו. זה הצבע שלך. לא סתם אתה עם משקפיים כאלה. אתם לג'וזפין? כן. אוי, זה מהמם. בוא נעשה ככה. אם יש לך צורות, תוכל לבחור. כל מיני שקים דבר כזה ארוך? זה לא שמרנו אותך. ממש מציק ברמות על. מה, רציני? מציק? מה, תראה איזה כיף. אנחנו לא רגילים לזה. היא מוציאה את האבידיוטי, תסתכל. את המכשירים הטובים. כמו מופעת שיניים, מה הולך פה? אם יהיה חם, תגיד לי, בסדר? מה חם? מה את מחממת? יש תמיד את הקטע הזה מעל הציפורניים, שאתה אומר מה... מה, אני צריך אותו בעצם? כן, זה די מורידה. איזה פרשנות של דברים. ממש. שיש לך את החלק הזה מעל הציפורניים שאת אומרת מה אני צריך אותו בעצם, אז זה היא מורידה לי. מה, למה החלפת משהו? הוא בלחץ. אם היה, בדיוק תרגי חמודה. יש לך מזל שהיא לא עשה לך שפם היום כי לא סגרתי בלוז. איך היה בא שווה של הבוסם שלי? היה מהמם, למה לא באת? את יודעת, ילדים, עבודה, מה, אבל ג'וזף לא יכול לשמור פעם אחת? האם שלי כל הזמן הוא שומר עליי. נשמה טובה. כל היום הוא רק עוזר, רק עובד קשה, מפרגן. אני רואה שאתה מתחיל להתנמנם פה בכיסא, נראה לי זה בא לך טוב הטיפול יופי הזה בידיים. מכניס אותך למוד רגוע. ממש לא. אני מתה. גם אתה תמות, וואו, איך יפה, אלוהים. אתה רואה, מאמי, עכשיו אנחנו ממש... חברות, לא. כן, אתה ממש אני. יו, מאמי, זה הופך את היד שלך לדינה ונשית. יפה מה שקורה לך על הידיים, יפה. זה מה שיפה. מהמם. עכשיו תשלם. מה אתה חושב, דברים כאלה זה בחינם? לא? אתה מזמין אותי כשאני הולכת לעשות טיפולים? אני אוציא, שלא יארס לך עליי. כן, ככה. תודה רבה. לקחת את כל הכרטיסים. יאללה, יאללה. מה הולך פה? ענק. נכון, ככה את אומרת, חיים שלי, תודה רבה, נשיקות, מתה אלייך. תבואי עוד. מה אתה, אני מתבלט? אתה יודע, חסר שתעמוד ככה, להדגיש את הסחורה. איך היה לך? לא הייתי חוזר. מאמי, אנשים נראה לי מסתכלים עליך ממכוניות. אני ראיתי איזה בחור עכשיו. זה או שהוא מחפש כתובת, או שהוא מחפש לקחת אותך לאיזה כתובת. כי אתה כזה בטייץ הזה. אתה מפחיד אנשים, אדוני. טוב, מאמי, התחנה הבאה זה לסופר פארם. נגמר לי המייקאפ ואני צריכה לקנות חדש. רק אני לא זוכרת איזה גוון אני, אז אני צריכה להתאים את הגוון מחדש. מה זאת אומרת? אני צריך לשים מייקאפ? אני אבקש מהמוכרת בחנות, מהיועצת קוסמטיקה, שבעצם תתאים לך גוון מייקאפ חדש של מה שאני משתמשת. לא רציני, נו די, הגזמת עכשיו לגמרי, מורן. יש לי זקן פה ופה. ולכברוד. ולכברוד, את צודק. איפה התיק שלך? לך תביא אותו בבקשה. I'm too sexy for your party. Too sexy for your... אם רק הייתי יכולה לצלם את הפנים של האנשים שבאקראיות מתעמקים על הלוק שלך. קלטת? אני מתביישת בשבילך, אני מתביישת שאני בכלל הולכת לידך. הייתה פה איזה מישהי שעברה בצחוק גדול. תפתח לו את התיק. הוא לא הבין, הוא הרים את הראש, את העיניים, הוא לא הבין למי שייך התיק כזה. היי, גדול. מחלקת הקוסמטיקה נמצאת שם, מאמי. כן? אני צריכה גוון בשבילו, יש לו דרגת כיסוי גבוהה. את כאילו תעשי חצי חצי שנראה. תודה רבה, גליה. כן, מה אתה אומר? יש לי מייקאפ על הפנים. לקחת אותי היום ועשית מני מיני מורן. שמת לי לק. מיני? זה מיני? הגודל הזה? הבשת אותי כמו שאת מלבישה. כל הגודל הזה הוא מיני? כבר אני רואה דברים שיכולים להיות לך מאוד יפים. היא אומרת שאם נמצא לך איזה סמלה מנומרת, זה יהיה לך מהמם. אתם מבינים? במקום לפנק אותי, לקנות לי איזה חולצה יפה, איזה ג'ינס יפה. תראו מה מביאה לי. זה נראה כמו ז'וז'ו חלסטרה משנות ה-90. רק חסר שרשרת זהב ופאה עם טלטלים. מה זה לעזאזל? תגידי לי. את היית לובש את הג'ינס הזה? בטח, הורס. ברצינות? ברור. מה אתם אומרים? הייתם לובשים את הג'ינס הזה? תרשמו לי בתגובות למטה. ומכ
מכיוון שהיינו פה כבר ואנחנו יודעים שלתא של אנשים אתה לא תוכל להיכנס. אם מישהו לא זוכר למה ג'וזף לא יכול להיכנס לתא של אנשים למדוד, נשים לכם את הקישור פה למעלה. מה מידה קרוקודיל? זה גדול. כן, איך הוא תמיד מתבייש, אני מה זה מצטערת, כאילו, הוא לא בטוח במיניות שלו עדיין, אני ממש מצטערת. לא, אנשים פשוט מסתכלים, הם לא מבינים, אני צריכה להסביר. אין פה הפתעה. וואו, וואו, קודם כל זה המידה שלך. וואו, מאמי, מהמם, איזה פרינט. חתלדולה על גג פחלועת, כן, עם הכובע, עם הזה, בכלל. ככה זה בסדר? לא, אני לא רק לא, תצא. תצא. לא לבשת את זה טוב. קודם כל אתה צריך לחשוף קצה כתף. וואי, שרי גבול במידה שלך, מהמם. אני חייבת לדאוג לך לכובע אחר, הוא לא קשור ללוק הזה. איזה טוש. בבקשה, תצא. תשאל אותה, זה מה שאני הייתי שואלת, אם יש לה כובע שמתאים ללוק הזה. לא, רמות המבוכה פה שוברות שיאים. או, למה הפוך? לא, אבל למה אתה שם אותו ככה? הזקן זה הדבר היחיד שמפריע, אפילו עם הציפורניים זה משתלב. מהמם, מושלם, אני הייתי קונה את הלוק הזה ככה, כמו שהוא. You can rock it, baby. יום שלם במקום זה פן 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 שלא נגמר. רוצה לעשות את זה כל יום מחדש. לא סיימנו פה כי יש סמלה שרציתי למדוד. מני אומרת אני לא עושה את זה יותר. מה חשבתי לעצמי? כן, מה אפשר לעזור לך גברת? די אלוהים די. A few moments later. Bitch stole my look. אתה נראה הרבה יותר טוב ממני, ממה שאני הייתי נראית בלוק הזה. ואני חייבת להגיד שהטאט של החגורה היה הטאט של ג'וזף. ממש לא, אז תגידי לי את זה, אני לא זמתי שום חגורה. זה היה מפדח של החיים. טוב, מאמי, איך הפסקת השייק שלנו? עכשיו, שאני רואה את הלק המאמם שלך מונח ככה על הכוס, זה מזכיר לי מה אני עושה עכשיו. אני מעלה את הציפורניים שלי בתמונה יפה ורושמת My new many. יש לך את זה ביותר לא סקסי? אופה, איזה תמונה. New nails and my shake. This is all I need in life. משהו כזה. מה עשית לי? את רצינית? היי, זה מעולה. מה קרה לך? הכי מעביר את הפילינג.